עינב תחתוך בעריכה. שלוש, שתיים. לא, זה נגיד לא סרטון שיכנס, אתה מבין, אני מיותר. יש לי משפט מחט. כן, נרפורטן. את מצד הנכבוש עם כובע על הראש. כובע על הראש, בטיחות חברים, בטיחות. נשים אלימות, רק אור בנעים. כולם אוכלים שוקולד בלחם, רק יוסף בלחמניה. מאיר, מה אתה מחפש? אה, צוות קיימות. מצאתי עבודה. איפה? במשרד הממשלה. ציפי לבני. אבי, שעשים תיקים על הגב. התיק שלי על הגב, כבר ניר. לא, אמרו תיקים, ברבים. אין לי עוד תיקים, ניר. אתה צריך למצוא.